אותו דבר משיח צדקנו. כל עוד שניתן לחומר שלנו לשלוט על עצמנו, כל עוד שניתן לחומריות לשלוט על עצמנו, כל עוד שהחומריות שולטת על האדם, אין מציאות שיבוא המשיח. אבל ברגע שאדם ידע לרכז את החומריות, והוא לרחוב על החומריות, ולקחת את החומריות שיהיה כלי לחפור בו, שאדם ידע איך להשתמש בחומריות, אז זה הגאולה, זה ביאת המשיח, זה מקרב את הגאולה, ואז המשיח יבוא על אותו חמור שנברא בששת ימי בראשית. מה זה בין השמשות? אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, שכל העולם כזה כולו יש בו את כל מה שיש בעולם, הקדוש ברוך הוא ברא את החמור שעליו יאספו את הכל, ועל זה המשיח והגאולה תבוא. אז זה החומריות. המשיח לא בא כל עוד שקשורים לחומר. מתי שאדם יודע לקחת את החומר ולהשתמש בו לטוב, זה הגאולה. והגאולה היא דווקא המשיח בעל חמור. כל דבר שאדם רותם את החומריות ודוהר עליה, יושב על החומריות לקדושה, זה גאולה וזה ביאת המשיח שלו. בכל עניין שאדם רוכב על החומריות, תופס את החומריות והופך אותה לטוב, זה ביאת המשיח של אותו אדם.